אלעד. מה העניינים, נועה? את רוצה למדוד? כן. כן? הכנתי לך? טוב, בסדר, סליחה. מה נראה? סליחה. אבל אם היא טובה עליה אני עוד לא יודעת, אני רוצה לראות. את הכנת לראות? כן. זאת הכנת? כן. לא יפה? נו, אז זהו, נראה אם היא טובה אליה. והכנתי גם לעדי. אבל היא עכשיו הכינה לי דברים, משהו לא נורמלי. נראה? תוכל לבוא. זוהי בית אליעזר, בית הוריי. נועה מתנדנדת כאן. אז הכל טוב, נו. הכל ירוק, כל כך יפה, שקט שלי. כן. תתקרב, אבא. תתקרב, נו. תתקרב. אבא, שלום. שלום. מה נשמע? בסדר. מגיע לך מזל טוב. תודה רבה. עד 120. גם לכם. לדבר? כן. יש לי צהריים. לא, אנחנו לא יכולים להישאר היום. למה? יש לנו כל מיני עניינים, פעם אחרת. בסדר, נו. טוב. הילדים עושים לי, הבנות עושים לי יום הולדת היום בגיל 70. עד 120. איך אתה מרגיש עם זה? ברוך השם. מתרגשים, מתרגשים. לא מתרגשים שום דבר, אני אף פעם לא מתרגש. אולי בגיל 120 תתרגש, אבא? גם בגיל הזה. לא, יופי, שיגור. בוא נראה את העוגה. וואו. תראה לי את העוגה, עידו. תמשיך להאריך ימים, שתהיה ענית ובריא כל הימים. ועוד אני מאחל לך שגילך לא ישפיע על נפשך הצעירה, ושתמשיך להיות צעיר ברוחך עד 120 כמו בן 20. הרבה אהבה ואיחולים. אתה אותנו אוהב עד מאוד, מנשק, מכבד ומשחק לרוב. מכין בשבילנו מתקדמים משחקים, הכל תבנה רק שהנכדים יהיו מרוצים. קטן צעיר אתה מתנהל, כדי שנרגיש שאתה מהחבר'ה. טפחנו דגים כמו אלה גדולים, כך אומר אתה וחוזרנו מבריכות הדגים. חברתך איננו מרגישים בהבדל הגילים, וכשנזכרים שאתה כבר בן 70, אומרים הנכדים, מה, לא מאמינים? חשבנו שאתה בקושי בן 30. ועכשיו נעבור לעניין חשוב בעיניך מאוד. הנכדים צריכים לאכול לרוב. אתה דואג שיאכלו הילדים, שחס וחלילה לא יבואו בשלדים. כל יום בודק אם עלינו במשקל, ומספר סיפורים על כמה שאכל, אז ברוסיה היינו חבריו, רבע כבש כברור מאליו. אנו הנכדים את סיפוריך מאוד אוהבים. חברת חצי עולם ברכבת, איך תכבה את האבק קצת בחמק סקר הנגד. את סיפור הגבורה באכילת הרכבת, הסבא הזה סיפורים רבים לא יש. סבא דואג נורא לנכדיו, פן יחשפו מחלה ולא יבואו אליו. וסיפור לי אליכם שנסענו לחלומון, הלביש את בן דודי בבגדים המון. וצועדת מכך רבה הייתה, לבן דודי דבר לא קרה. לא נותר כלל וכלל, היה לו מזל, איזה מזל. אז טוב, מה אפשר עוד להגיד? כל בני דודה יכולים להעיד. שסבא כזה לא נמצא במציאות, אוהב לטפל ודואג לבריאות. סבא שכל כך אותנו אוהב אותנו מכל הלב.
אומר רק דבר אחד ויחיד, המשך להיות כמו שהיית תמיד. נועה, יש לך מה להגיד? גוטפריד ורוזלין, אנחנו מכירים אתכם שנים רבות, אבל יש כאן איזו נקודה אחת שרצוי גם שילדים ואחדים ידעו. אבא שלכם וסבא שלכם גיבור. גיבור, ואני מבקש ילדים לכם הכוונה. סיפרתם על מה שסבא סיפר לכם, איך הוא נסע ברכבות ומה הוא עשה ברוסיה, אבל דבר אחד הוא לא סיפר לכם. הוא לחם בנאצים בגבורה. והוא בתקופת מלחמת העולם השנייה ידע את מקומו וידע לקחת נשק ליד וידע לצאת נגד אויב העם וידע ללחום על כבוד העם ועל קיומו. ומה שאנחנו יושבים היום כאן ויש לנו מדינה וחוגגים את יום הולדת ה-70 של הסבא, אז זה גם כן קצת בזכות סבא שלכם שהוא לחם למען המדינה הזאת על שדות רוסיה, גרמניה ופולין בגבורה. וזה רצוי שכולכם תדעו, ואני מבקש ומציע לכם ילדים, תשאלו את סבא שיספר לכם הרבה על התקופה ההיא, כי זה חייבים לדעת. ואחרי המלחמה סבא ידע גם עוד דבר, הוא לא פליט. אנחנו לא ניצולי פליטי השואה. אנחנו אחרי המלחמה, כל העולם היה פתוח לנו, אבל אנחנו וסבא שלכם ידע דבר אחד, חייבים לנסוע ולחפש ולהקים מדינה למען העם שלו. ואינני יודע אם הוא סיפר לכם איך אנחנו עברנו את הגבול, גנבנו את הגבולות בפולין לגרמניה וארצה. איך המכונית הרוסית התהפכה בדרך וכולם נשפכנו ביערות גרמניה כמו אפונה בתוך שק. באחד הלילות והבוקרים של שנת 1946. במאיר, אני זוכר בדיוק, זה היה נדמה לי 1 במאי 46. בלילה שבאותו יום הלכנו במצעד בקבוצות שצ'צ'ין, נכון? אז זה שסבא יספר לכם, כי זו זכות גדולה שיש לכם סבא כזה ואתם נכדים שלו. ולסבא אני רוצה לומר רק, וגם לרוז'ה, אנחנו קוראים לה רוז'ה, לא יודע איך אתם קוראים לה, שושנה, רוזה, אנחנו רוז'ה. ואדם הגעת לגיל שבפרקי אבות אומרים גיל שיבה, אבל יש כאן פסוק, עוד ינובון ושיבה, דשנים ורעננים יהיו. ואני מכיר אותך ויודע שאתה עוד מסוגל ומצליח לעשות הרבה דברים גם בגיל סבא. תהיה בריא ועד מיירס. לא, זה רק שק, זה לא מה שכתבתי. הבנות כל כך שטרחו להביא אותנו הנה, הייתי רוצה שיכירו את מי הם טרחו להביא. ובכן, קודם כל, אצל יהודים נהוג, כל שמחה בלי אבל לא עובד. אני הייתי רוצה שנקום לזכר אלף שלא יצטרכו להיות כאן בינינו. כנראה שהסבא הזה, אבל לא כל האנשים יודעים, סיפר לכם על איך התארגן קיבוץ ואיך אנחנו התאספנו. אנחנו היינו קיבוץ
של חיילים משוחררים מצבא רוסיה ופולין. יושבים בינינו יהודים שהיו בעלי מדליות. אני רוצה לציין את אריק, חוץ מאלו שהתחננו איתם. האריק הזה שאתם רואים שמה, עלה והשמיט את כל הגרמנים שלמה, לקח בהם טנק, השמיט ועשה הדרך חופשית לטנקים שהתקדמו. ועל זה קיבל הרבה מדליות. הודות למדליות שלו, אנחנו יכולנו לגרש את הגרמנים בכדי להרחיב את הקיבוץ. אנחנו היינו בטריטוריה הגרמנית שהייתה בזמנו. לא רצו לשמוע על שום דבר חומרי. שופטם היה לעזוב את פולין ולנסוע ארצה. גם כשעברנו לגרמניה, היו כל מיני דברים אני רוצה, זה היה בשלגת האחרונה, בחורף מסוים. אני נסעתי ברכבת מרכבת לגלאבה, זה קראו לגלאבה. ניגשת אליי בחורה, אני חשבתי שזה צ'יפר, ולוחשת לי באוזן פניה ז'ילר, אם אני יהודי. אמרתי כן. אז היא אומרת, אני גם יהודיה, ויש לי כתובת לגלאבה, ואני רוצה להגיע לשם, זה שפע חושך, ומפחדת להגיע לחפש דבר. אז אמרת, תבואי אליי לקיבוץ. ותראי להיות פני, אמרתי, מיור הגיע מלאבלה, וככה יצא השילוב, שתדעו הבנות, חלטות למקחה לעיר כזה, יש 9 נכדים קטנות, וחיים משוערים ומאושרים בעיניי ועוד. כנראה שזה היה כל כך טוב, שהנה התוצאה הייתה טובה. שהבנת שהכל היה מצוין. ולאחל לאבא באמת עד 120 וכל טוב, ושיהיה בריא ושימשיך לעשות הרבה דברים, כמו שמי אמר, אברהם כהן אמר, שהוא בטוח שהוא ימצא לעצמו כל מיני תעסוקות ועוד נכון או הפתעות ממנו. אם זה כתוב בתהילים אז זה בטוח נכון. טוב, ולכל החברים באמת שבאו, אנחנו מאוד מודים לכם, ואנחנו מאוד שמחים שיכולנו לאפשר את הפגישה הזאת כאן. אני בטוחה שגם אתם. אז תודה רבה לכם, וגם לכם הרבה בריאות טובה בכל... רגע, לאבא, אבל אתה יודע מה שאני עושה? אלכס. לא, עושה אותם. אני אומר, אתה רק, אני עוד חיים. כמו אברהם שפיר, רגע. אלעד. זה קצת את יריב.
עדי, עדי, תחכי לרותי. שחר. למה לא נורא? צחוק נורא מצחיק. נורא מצחיק. אלעד. למה לא נעים, אלכס? עידו, תסתכל רגע. חנה, תסתכלי. עידו? צלמי את עדי. לא מהר! כן, אני מצלמת. טוב, בסדר, זהו זה. מה אתה... ספר. בסדר? אני לא מסתכל. מה? מה יש בסדר, בוא, אתם יכולים להסתובב. תסתובב חופשי. מה? איזה כיף יפה היום, נו. כן? נו, מה אתה אומר? מה שמעתם חדשות היום? לא. נהרגו כמה מחבלים, חמישה חיילים נפצעו. כן, אתמול התקשרתי עם זיווה, והוא התקשרה אליי, אני אליה, לא, אני אליה באמת. נו, מה העניינים שם? עכשיו בסדר, הכל בסדר. בסדר? כן. יופי. לא, זה הכל בסדר. זה הכל. בסדר? בסדר, כן. עכשיו בוא לכאן. בוא. אתה הולך לעבודה עכשיו? כן. נו, בסדר. בסדר, בטח בסדר. הולך לעבודה, ונפגש אחרי הצהריים. בסדר? בסדר, כרגיל עד אחד בבית. נו, ניפגש אחרי הצהריים. בסדר. בסדר. טוב. טוב. היום בערב חדש, תראה.